גמרת פסח? איזה גמרתי? את גמרת? אני כל יום גומרת קצת. מה עם אמא גמרה? מזמן. איך גמרה? חולה בראש, משפשפת מפורים, לא תגמור. איפה? אני התחלתי לשפשף בסלון, ובדיוק באו ילדים מבית ספר. הפסקתי, אני לא גמרתי. לא גמרתי. צריכה לשפשף שם בבית ספר, אי אפשר בלחץ. כולי 10 אצבעות, מי עוזר לי? נו, מה עם בעלך משה? לא יכול לעזור לך לגמור? למה יש לך בעל כפרה? אני דווקא מני שלי כפרה עליו איך הוא עוזר לי לגמור. את יודעת מה זה? יש מקומות שאני לא מגיעה אליהם. הוא יש לו כפרה יד ארוכה. את לא יודעת מאיזה מקומות הוא מוציא לי את החמץ. בסדר, מני. בחור בריא, מני, אתם צעירים כפרה עלייך. תראי, מה אני אגיד לך? יש לי איזה הצעה, ומה זה לא נעים לי? דברי, מה? לא, עזבי. דברי. לא, כלום. לא, נו, דברי! כלום. נו, כפרה, דברי! מה את אומרת שאני ומני נבוא נעזור לכם לגמור? אנחנו עושים את זה להרבה זוגות, זה מצווה אצלנו. רגע, כפרה, תגידי, יכול להיות שאת מתכוונת שיודעת. לא, את לא אמיתית, אימא'לה, נראה לך שאני התכוונתי סליחה, כפרה עלייך, יכול להיות שהגזמתי. הגזמת לגמרי. תהיה לנו חג שמח. חג שמח, כפרה. אני הולך לגמור אם המכונה גמרה. תלכי. נו, המכונה גמרה?